שלום וברכה. אנחנו בטסטים ובדיקה של השידור חי ביוטיוב בבית המדרש, עד כמה שידינו מגעת וזמננו מאפשר לנו. אני עם בגדי עבודה, אבל לא נורא, כל הבגד הוא ממילא צד של בגידה במציאות, היות והוא בא לחסות את הפנימיות. אבל דווקא כשהבגד בא בבחינת לבוש, שזה נקרא אור חוזר, זה דווקא בא לגלות את הפנימיות. שנזכה שהבגד יגרום לנו לאגד, להתחברות. אוקיי. על מנת לנצל את הזמן, אני קורא, לומד תורה בינתיים, ובמקביל אני אשחק עם האוזניות, יכול להיות שזה יתנתק מהשידור תוך כדי, תזרמו איתי, מי שרוצה שישאר, מי שלא, גם טוב. אוקיי, בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו במאמר מפרי חכם, מבשרי אחזה אלוה, מאמר מאוד מיוחד למתקדמים, ושני שיעורים של המאמר, היום אנחנו בחלק השלישי. אני אמשיך מקטע שלא הספקתי להסביר לגמרי פעם קודמת, אני אסביר אותו, ונמשיך מאן שאנחנו צריכים להמשיך. אוקיי, ושוב, זה טסטים, יכול להיות שאני אעשה כל מיני משחקים באמצע, זה לצורך הבדיקת שידור חי. אוקיי. אמר לנו פה גילוי פעולות הבורא בהעלמה. ואצלו המון שעשועים יום יום. פרשו חז"ל להודיע אשר לפני ימות המשיח, כשהם קבלים גירים, יוצאים לקראתן בעלי האומנויות וכל אומן משתעשע עמו. דהיינו, בזמן ימות המשיח, זה הזמן להזדמנות להתגייר, לעשות תיקון, להעלות את המלכות לבינה, לברר את הרצון של האדם. זה זמן מסוגל ביותר. גדולה מצווה בשעתה. ביומו הראשון מגלה האור, השני עושה רקיע, שהם הששת ימי מעשה, שהם הפרטים שבאו לגלות את הכלל. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. בגמר התיקון, שיבוא המשיח, אם בן אדם בא, אם בלי כלים, אומר הרשעים, כאפר תחת רגלי הצדיקים. אלא עם כלים, מגיע הגילוי הגדול, לא יכולים לקבל אותו, מה יעשו? לכן גדולה מצווה בשעתה, דווקא עכשיו זה זמן המסוגל לטהרה גדולה. וכולם מתענגים לשבות ביום השביעי, ונותנים בו קדושה וברכה לעולמות. היות ועשו את העבודה ואת ההכנה הנצרכת. וזה שאמרו חז"ל, אשר לפני מביאי ביקורים, כל בעלי אומנויות עומדים לפניהם. היות ובעל אומנות הוא עוסק במלאכה. והפסק במלאכה פטור. אבל מה הוא אומר? הוא אומר, אם עובר תלמיד חכם בזמן שבעלי האומנויות עובדים, הם לא צריכים לקום. למה? כי הם עוסקים במצווה, הם פטורים. אבל אם מביא הביקורים עבורים, הם צריכים לעמוד. למה? היות וגדולה מצווה בשעתה. דהיינו מצוות הבאת הביקורים. פירוש דווקא בשעה שנקראים חכמים ואבן. אבל אין בעלי אומנויות עומדים לפני תלמידי חכמים ואבן. בואו רואה כמה גדולה מצווה בשעתה. הסברנו את זה בשיעור הקודם, אבל בתמצית הרעיון שלא הספקנו להגיד, שצריך לנצל את הזמן של העבודה, לעשות עבודה אמיתית, לתאר את הרצון, לתקן, ולבוא עם כלים מוכנים לגילוי של המשיח. הנה אנחנו עומדים לפני ל"ג בעומר, לפני רשב"י, זמן מיוחד מאוד. זמן מיוחד מאוד של גילוי פנים גדול, של הזדמנות להשגה אלוקית, רבי שמעון בר יוחאי, מדרגת יחידה, יום מאוד מיוחד להתקלל ברשב"י, העברנו הרבה שיעורים בנושא, אתם מוזמנים לראות, אבל זמן מאוד מיוחד להתקלל ברשב"י הקדוש, במדרגת יחידה, אפילו אנחנו לא במדרגה, אפילו אנחנו רחוקים, אבל יש פוטנציאל של מדרגת יחידה ביום הזה שרשב"י השיג. אז אם באמת ננסה להתכוונן למקום הנכון, מעצם היום
נוכל לקבל כוחות. אבל, היות וזה לא שיעור על רשב"י, אלא זה טסטים לשידור חי, ועל הדרך אני מסיים את המאמר שרציתי ללמוד, אז תשלימו את הרעיון הזה בשיעור המתאים. ובכל מקרה, גדולה מצווה בשעתה. אוקיי. אז זה הנקודה שלא הספקנו. עכשיו אני ממשיך מאיפה שהגענו בשיעור הקודם. זה מאמר מאוד מאוד עמוק, כדאי להשלים את השיעורים הקודמים. זה נדבך על נדבך, והאמת הזה אחד המאמרים הכי קשים של בעל הסולם. יש את סגולת שכירה, ויש את זה, ועוד כמה, המאמרים הכי סתומים של בעל הסולם. לכן, באמת כדי להבין את הנאמר עכשיו, כדאי להשלים את השיעורים הקודמים. אוקיי. אז אני ממשיך מאיפה שהגעתי, הצורך בהשגת המעציל. נקרא, אך עדיין צריך לדעת מה החיסרון שמרגיש הנפש השכלי. אמרנו שלצד האדם, שהוא בחינת הנפש השכלי, יש תכונה מיוחדת, כוח מיוחד אלוקי, שאין בבעלי החיים. היות והם נהדרים מרגש זולתם, הם לא יכולים להרגיש מחוץ עליהם, הם מרגישים רק את הארבע אמות שלהם. אבל בחינת האדם, בחינת הקנאה, בחינת החכמים, זה בא מכוח הספירות, מכוח הצורה שברצון, שנאמר קנאת סופרים תרבה חוכמה, אם כי גם נאמר קנאת חומרים תרבה חומריות. איפה נאמר? הנה אני אמרתי עכשיו. אלא קנאת חומריות קנאת חומר תרבה חמורים וחומריות, היות וזה דבר שבולע את הרצון. אבל קנאת סופרים, שזה על צד על מנת להשפיע, צד ההשתוות הצורה, היא תרבה חוכמה. היות ורק ככה אפשר להיות בדבקות במעציל ולקבל את אור החוכמה, בלי להיבלע ולהיות נפרד כמו חור שחור. לכן אמרנו שצד האדם, שיש לו את הרגש זולתו, הוא יכול להרגיש גם חסרונות מחוץ לו, מחוץ לגבולו. ולא רק את הארבע אמות שלו, צד הבהמה שבאדם, צד הרצון לקבל, בענת לקבל, הוא מרגיש רק את הארבע אמות שלו. זאת הכוס, היא מרגישה רק את עצמה. או היא כמו חור שחור, בלועה בתוך עצמה. אבל צד האדם, הוא יכול להיות כמו חלל אינסופי, שמרגיש את המקום המשותף של הכל. כי הוא אינסופי באמת, כשהוא מתחבר לצד שלה על מנת להשפיע. לכן זה הייחודיות של האדם. לכן, זה נקרא גם במאמר סגולת שכירה, הוא מדבר על זה, גם מדבר על זה פנימיות ומסבירות, שיש חיסרון סיבתי וחיסרון מטרתי. נקודת הסובה ונקודת העדר. נקודת העדר זה שאני פועל מה שאני מרגיש כאן ועכשיו. רק את החיסרון שלי, רק את ההרגש הפרטי שלי. אבל נקודת הסובה זה שאני יכול לפעול מתוך נקודת השלמות, מתוך נקודת הבחירה, מתוך נקודת ראיית המטרה והתכלית. גם אם התכלית לא מורגשת כרגע, היות ואני לא נמצא בתכלית, אבל אם אני פועל בצד האדם שבי, צד הקנאה שבי, אל התכלית, מתוך האידאה, מתוך הבחירה ביתר דבקות, מתוך הנקודה הפנימית, אז זה נותן לי כוח להשיג חסרונות מעבר לזמן ומקום. אין מצד הזמן, שאני יכול למהר את הזמן, ואין מצד המקום, שעל ידי כוח הדמיון הרוחני, אני יכול לדלג מדרגות, ולהשיג מדרגות חדשות. אבל אם אני רק בדמיון הגשמי, כמו תולד בתוך צנון, אז כל הדמיון שלי, זה רק בקופסה הזאת, אני מאוד מוגבל. וכל פעם אני מקבל קופסה אחת גם, לפעמים גם נותנים לי קופסה יותר קטנה, בר מינן. אבל, אם אני פועל בצד הפנימי שלי, צד האדם, מעבר לזמן ובמקום, אז אני משיג חסרונות מחוץ לי, ואני מתקדם הרבה יותר מהר, זה נקרא דרך תורה. זה 1,000 שנה כיום אחד. על ידי התקדמות רוחנית, אני מקצר את הזמן. ב-70 שנה אני יכול לעשות 7,000 שנה. ורואים את זה כסימן מגשמיות, שהאדם על ידי השכל, הוא יכול לקצר תהליכים. הנה עכשיו אינטרנט, העתיקו את חוקי הטבע, התמירו אותם, כמו שהעין מקבל את הפוטונים, הופכת אותם לאותות חשמליים, ככה המצלמה עושה. לקחנו חוקים, העתקנו אותם. כמו שהאור מעביר אורכי גל וצורות, ככה העתקנו, עשינו אינטרנט. באמת האדם מתחכה אחרי הטבע ומשכלל את עצמו. אנחנו צריכים לעשות את זה, ככה האדם מתפתח. בכל מקרה, צד האדם זה צד שפועל מחוץ לגבולו, לכן הוא גם יכול לבלוע את כל העולם, ולרצות את כל העולם, ויש בזה יתרון. מה?
שיש לו רצון לקבל הכי גדול. אבל יש גם איזה גריות אמה, שהוא נפח לחור שחור אם הוא לא פועל בהשפעה. סתם המוות נעשית לו, נבלה בתוך עצמו. אז מה יעשה? צריך את שתי הכוחות האלה, גם את כוח ההשפעה וגם את כוח הקבלה. צדיקים ירשו משנה, גם את הרצון לקבל וגם את השתוות הצורה. אז נמשיך בכתוב, והרחבנו בזה בשיעור הקודם, תראו את זה שמה. אך עדיין צריך לדעת מה החיסרון שמרגיש הנפש השכלי. אז חיסרון בהמי, אני יודע מה הוא מרגיש, את התיאבון שלו כאן ועכשיו. חיסרון לכבוד, הוא רוצה תשומת לב, שייכות לבני מיני השווים לו. רצון למושכלות ברמה החיצונית שלו, זה להשיג את כל מה שמעבר אליי, מעליי. אבל מה זה הרצון של הנפש השכלית? הוא אמר שהשכל הוא כמו פנימיות הגוף, והגוף הוא הצל של השכל. אבל השכל עצמו הוא הצל של הנפש השכלית, שהיא פנימיות השכל. לכן, נחקק בטבעה להשתוקק מאוד לדעת מאצילה ובוראה. וזה מתוך שמרגישה את הווייתה עצמה והבן, ופירוש גדריה בעצם הכנו כן לחפש מה למעלה. זאת אומרת, הנשמה, היא, הטבע שלה, זה להשתוקק, להידבק במעציל, להידבק בשורש, דבקות בבורא. יש לה ממש חיסרון וכלי רוחני כזה, שהיא רוצה להידבק במעציל. למה זה לא מורגש לנו? כי אנחנו בפיראון הבהמי, אנחנו נמצאים בחיסרון הגשמי, בפינוקיו. אבל ככל שאדם מתפתח רוחנית, דיברנו על זה בפנים מאוד ומסבירות, בקורס הפתח לחוכמת הקבלה, קורס קבלה למתחיל, תשלימו את זה שמה, בקיצור דקיצור, אבל כמו שיש את החיסרון הרגיל, הגשמי, החיצוני, אבל יש גם חיסרון רוחני, מה? בהתחלה זה לבלוע את כל הרוחניות לעצמך, והחיסרון האמיתי של הנפש השכלית זה להידבק בבוראה. צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. כמו שאתה נהנה מלאכול, או שאתה נהנה מללמוד, שזה המושכלות שמזינים את הנפש הגשמית, ככה יש צד כזה של תזונה אלוקית, תזונה רוחנית, שהנפש השכלית ממש נהנית ממנה. ככל שאדם מתפתח, הוא רואה את הצד הזה בו. אבל זה לא לימוד טכני, זה רק הכנה, זה רק ענף, אלא עצם ההשגה והשתוות הצורה למדרגות הרוחניות, הם ממש המזון של הנשמה. ולזה אנחנו צריכים לכוון ולרצות להגיע. לכן, רק שנייה, אמרתי שאני פה בטסטים תוך כדי, אז אתם צריכים ללכת איתי בטסטים, לשיפור השידור חי. אני אעשה פה כמה שיפורים לשידור חי ביוטיוב, אז אני חייב לשחק עם זה תוך כדי, עם אחרי הסליחה, אבל לא נורא. לכן, ממש גדריה, דהיינו, הכלים עצמם של הנשמה, הדפנות של רצון הנשמה, הם להידבק במעצילה. לכן, האמת שהתענוג המשובח ביותר שבהמציאות, הוא בעצם דבקות בבורא. זה אהבה, במילים אחרות. רק מה הקאץ' שאין בחינם, צריך שלם על האהבה. ממש אחת לאחת, פרוטה ופרוטה. עם זאת מקבלים אותה כמתנת חינם מלמעלה האמת, היות והנשמה עצמה היא באמת מתנה מלמעלה, וכמו שהרב לימד במאמר לסיום הזוהר, מה שאומר בעל הסולם, שמודה אני שקשה הדבר ואין בכוחו של אדם לשנות את עבר בריאתו, אבל אומר שם בהמשך, לפיכך נתן לנו הקדוש ברוך הוא תורה ומצוות, שבלעדיהם אין שום תחבולה שבעולם להפוך את טבעו. אז בעצם אנחנו עושים את המחצית שלנו. האמת שהבורא עוזר משמעותית ונותן לנו את הכוחות לאהוב,
אבל אנחנו חייבים לעשות את החלק שלנו. לכן כמו שאנחנו רואים שהתאווה עצמה היא כביכול לא באמת ממלאת. תן לי מחילה מכבוד בית המדרש, אבל צריך לתת משל שמתאים לדור. איך אומרים, נביא טוב, צריך שנבואתו תהיה להצלחת התועלת הגופנית של בני דורו. אנחנו רואים שאדם יכול באלף תאוות של בשרים ונשים לפעול אותם ולהרגיש ריק, אבל מצד שני, עם אישה אחת בקידושין, בקדושה, באהבה, הוא יכול להרגיש אין סוף ומלא. איך זה יכול להיות? פה יש לך אלף בשרים ופה יש לך דבר אחד. כי זה בדיוק העניין, זה תענוג רוחני. לכן אותו דבר בקשר עם הבורא. ואין לומר שחיסרון זה אינו מגודר בהשגת מאצילה. אלא רדופה היא אחר כל הנסתרות וברצונה לדעת על הדברים העל טבעיים ועל הגלגלים ועל מה שבליבו של חברו וכדומה. אומר, אולי החיסרון הזה של השגת מאצילה זה איזה משהו פילוסופי, כמו סקרנות. יש גם סקרנות שהיא תאום מאוד גדולה, שאדם סתם מסתקרן לדעת דברים. יותר מדי סקרנות, כמו אוכל שאני אוכל ואני לא יכול לעכל אותו ולייצר ממנו אנרגיה, הוא נהפך לי לפסולת בגוף, או לשומן, או לחומצות, או לרעילות, שעם הזמן זה גם יכול להיות מחלות. אז אותו דבר סקרנות, סקרנות זה טוב, אבל יותר מדי סקרנות בצורה של שד, בצורה של פילוסוף, היא הופכת לי לספק בנפש, היא לא בונה לי את הנפש. לכן הוא אומר, אולי החיסרון המיוחד הזה שאמרנו שיש לנפש השכלית, מי יודע, אולי הוא לא חיסרון אמיתי, אולי הוא סתם סקרנות לדעת מה שמחוץ עליה, כמו שיש באדם סקרנות, כמו שלפילוסופים יש סקרנות. אבל אומר לא, האמת היא שזה ממש הווייתה עצמה, אז נקראת לשונו הקדושה. לכן אומר, ואין לומר שחיסרון זה אינו מגודר בהשגת מאצילה, אלא רדופה היא אחר כל נסתרות, ורצונה לדעת כל הדברים העל טבעיים, הגלגלים, ועל מה שבליבו של חברו, ועל הדרך רוצה לדעת גם את הבורא. אומר לו, למה לא? וזה אינו כפי הכלל שכתבתי למעלה, אשר פנימיות הדבר הוא מה שאינו יוצא חוץ ממנו. אם כי אם כן לא יצויר, באופן זה חיסרון, השגה זולת בבוראה. והרי ברור אשר רק השגה זו היא חיסרון פנימי, שאינו נקרא פועל יוצא. מה שאין כן חקירה בנבראים, היא פועל יוצא לזולתה. שלמלא לא היו עוד נבראים עוד בעולם, למשל, אם הייתה נבראת יחידה, לא הייתה רדופה להשיגן כלל. כן, זאת אומרת, מה שהאדם משתוקק להשיג נבראים בצד האנוכי שבו, זה בשבילו עצמו, בתוכו, כמו צד הבהמה, כמו חיות. יש להם רצון כביכול, יש חיות לעקב, זה, אבל זה בכל, הכל בתוך עצמם, מחמת עצמם. אבל, או מצד סקרנות, שזה משהו דמיוני, שהוא מחוץ עלי, שהוא לא באמת חסר לי. אבל הוא אומר, לא, זה לא ככה בנשמה. אומר, אבל השגת מאצילה זה חיסרון כלפי עצמה, וזה הווייתה. זאת אומרת, הרצון לדבקות במאציל, להשגת המאציל, זה לא איזה רצון מחוץ לי, אלא זה עצמו ההוויה של הנשמה, זה הכלי האמיתי של הנשמה. כמובן אנחנו מדברים על השגת מאצילה כבריאה, כרצון לקבל. ומצוין, זה השלמות, לא צריך יותר מזה. להשיג את מחשבת הבריאה, את אינסוף ברוך הוא. לכן ההשגה הזאת, זה לא השגה של עצמותו. אומר, זה לא חסר לנו גם, כמו שלא חסר לאדם אצבע שישי. אבל ההשגה של האינסוף, שזה המקום המשותף בין עצמותו לבריאה, בין הבורא לנבראים, שזה המגדל מלא כל טוב, והאהבה של מעשיך יקרנוך, שדרך זה מתגלה האהבה והקשר בין הבורא לנבראים, זה עצם הכלי של הנשמה האמיתי, זה האני האמיתי. בחוכמה זה נקרא מקבל בעל מנת להשפיע. אהבה. רק מה, לא מקבלים את זה בחינם, צריך להשיג את זה, עולים מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה, צריך לעשות עבודה, אין בחינם.
ויש גם המון מדרגות. לכן, זה מה שהוא אומר לנו כאן. אני אקרא עוד פעם. אבל השגת מעצילה זה חיסרון כלפי עצמה, וזה הבעייתה. דיינו, מרגישה עצמה בבחינת נאצל, ודוק, דייק, ותבין אשר כל מקרה הסובבים לזה. מקרה הזה בעצם כל מה שנובע מהמהות שלה, כל מה שנפעל מפנימיותה. וזה החיסרון שמרגישה, הנשמה, שתוכל להשיג את מעצילה. בגודל הרגשתה המראה הזה נוכל לשער מידה, במידת גודל, מידת גופה עצמה. ודייק היטב, דהיינו שגופה הוא נפלא ורוחני. אומר לי מה הכלי שלך, אומר לך מי אתה, אומר לי למה אתה משתוקק, אומר לך איזה אור אתה יכול לקבל. כמובן משתוקק בענת להשפיע. לכן אומר פה דבר מאוד מיוחד, לכן אנחנו בכלל לא כמו הפילוסופים, שהם רוצים להשיג את עצמותו, והם מתפלפלים, והם חוקרים דברים שהם לא בגדר השגתם, והם כמו שדים, הם כמו ראש בלי גוף, ולא מוצאים את ידיהם ורגליהם. אלא אומרים לנו, כל חוכמת הקבלה היא חוכמה פרקטית מעשית. כל מה שהמקובלים מדברים, מדברים רק מה שהשיגו. זאת אומרת, אני מדבר גם ממה שלא השגתי, כי אני מסתמך עליהם. מה זה אני? אנחנו. כי אנחנו בלא לשמה. אפשר להקל, אבל הצדיקים המקובלים, הם לא מדברים מה שהם לא משיגים. פילוסופים כן, מדענים כן, או ממציאים תיאוריות. מקובלים, רק מה שהם השיגו בנשמות, ברצון לקבל, הם מדברים ממנו. זה הייחודיות של חוכמת הקבלה. לכן הוא אומר שחוכמת הקבלה היא חוכמה עיונית ומעשית. היא לא רק עיונית, היא לא מופשטת. אלא היא ממשית במלוא מובן המילה. רק מה הקאץ'? זה כמו שאני לא יכול להוכיח את תורת הקוונטים אם אין לי כלים או מיקרוסקופ מנהור סורק, או יש לי דברים שמודדים, או שיותר נכון, מבודדים את הסביבה שלא תמדוד, שלא תפריע לי בניסוי. אז כמשל, כמו שאני לא יכול למדוד את העולם הקוונטי, אם אין לי את הכלים המתאימים, והאמת שהמשל מדויק, אותו דבר ברוחניות, אני לא יכול למדוד את העולם הרוחני, אם אין לי את הכלים הרוחניים. ואנחנו צריכים לפתח את זה בתוכנו, יש בנשמה הרבה מדרגות. זה כמו שעכשיו אני מזיז את האצבע. איך אני מזיז את האצבע? זה כמו קסם. אנחנו רגילים לזה, אבל זה די פלא, איך כוח הרצון מזיז את האצבע. עכשיו אני מזיז רק את האצבע הגשמית שלי. למה? כי זה מה שאני משיג. אני מחובר רק לצד הגשמי שלי. ככל שהאדם מתפתח, מתחבר לתודעה הרוחנית שלו, יש לו הרבה גופים, ולא מדבר על גוף האתרי והגוף הלא יודע מה. זה גשמיות. גשמיות עדינה, עובדים בגשמיות. בסדר, אז מה? זה לא, אנחנו עוסקים בנפש אלוקית, לא בנפש בהמית. גם בנפש הבהמית יש מדרגות, אגב, ודאי. בנפש החיונית זה נקרא. אפילו של תחתית עולם העשייה. ואנחנו מדברים, ואם לוקחים סמים, גם קצת קופצים מדרגות, אבל אנחנו מדברים מצד האמת, מצד המציאות הרוחנית. לכן, אומר פה דבר יפה, ש... עצם מהות הנשמה זה השתוקקות להידבק במעציל. אבל בגלל שאנחנו מתפתחים לאט לאט, כל פעם נדים לנו חתיכה מזה. כל פעם נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה. עד שנהיה רואים ונוכל להשיג את ההשגה השלמה. שנייה אחת, אני צריך לראות שהכל טוב בניסוי שידור שאני עושה פה. תצטרכו לזרום איתי. השגת המעציל, והנה כתוב, כי לא ראיתם כל תמונה. זה צריך פירוש, כי מי פתי יחשוב ויערר אשר שום דמיון גשמי ייפול בעבורי יתברך. והאמת אשר על כן, יש בעולם בחינת השגה בעבורי יתברך, כי אין שום רצון מתעורר במה שאינו במציאות. אני תכף אסביר. אלא יכולים אנו לדון בזה במין הרוחני ובסדריו היותר רוחני מכל המציאות. וזה עניין השכל אשר צורתו התאחז בהרגש האדם בהבחנת אמת ושקר. שההבחנה זו נקרא גוף השכל לעיני ראיית הגשמים והבן.
אשר על כן נאמר בהבחנה זו שהיא חלק אלוקים ממעל, שזה באמת מופשט מכל דמיון. רק נאחז בחושים ונקרא החלטה או מציאות או אפיסת מציאות, המתברר בחוקים ודרכים, שהמשפט הזה נקרא גוף השכל ותמונתו והבן. אני תכף אסביר, לא להיבהל. ועל כן אוכל לומר שהמשפט הזה הוא חלק אלוקים ממעל, שעל כן תמונה זו נמצאה בכלל עצמו והרגשתו את עצמו ומציאותו ודייק. בעניין התמונה במשפט הזה היא צורה שלמה וקבועה על מצבה, אשר אי אפשר להתחסר בכולו או במקצתו, ונקרא צורה מוכרחת ומחויבת, בלי תוספת ובלי מגרעת ודייק. זה הסוד אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענום. אוקיי, אני אגמר את הקטע. אשר במאמר אנוכי נכלל גם כן לא יהיה לך, אלא הקדוש ברוך הוא במשפט המחייב, אז לא המחויב, אז לא יצויר שום תורה ושום עזרה, לא יהיה לך, אלא הקדוש ברוך הוא נגלה עליהם במשפט רצונו, ולא מחויבת היה. די סתומים פה הדברים שאומר, ננסה להסביר במסגרת הניסוי שידור שאני עושה. והנה כתוב, כי לא ראיתם כל תמונה. למה? היות ואין תמונה באלוקות, תמונה יכול להיות רק ברצון לקבל, והאלוקות היא מייצגת את הצד העליון המתגלה במציאות. ואם אני אגיד שיש שם תמונה, אז אני אגיד שיש בעליון רצון לקבל, דמות. אני לא יכול להגיד את זה. רק הרצון לקבל עושה את התמונות. לכן אין תמונה. אבל מצד שני, כן יש אור שפועל כלפיי ומתראה אליי. אז באמת מסביר את זה במבוא לספר הזוהר, ובזוהר בו הוא ביד נביאים אדמה. ובכל מקרה, נסביר את זה במסגרת המאמר המאוד מסובך, אגב, שהוא אומר פה. כמו שאמרתי בהתחלה, זה אחד המאמרים הכי קשים שלו. וזה צריך פירוש. כי מי פתי יחשוב ויערר אשר שום דמיון גשמי ייפול בעבורו יתברך. ברור שאין דמיון גשמי בעבורו, אתה צריך עוד להגיד לי, לא תעשה לך פסל ותמונה. ברור שאין תמונה בעבורו. אז רגע. והאמת, אשר על כן יש בעולם בחינת השגה בעבורו יתברך. כי אין שום רצון מתעורר במה שאינו במציאות. אבל אומר לך האמת, שיש תמונה בבורא, לכאורה. למה? כי מה שלא נשיג לא נדעו בשם. והרי אמרנו בפסקה הקודמת שעצם הרצון להשיג ולהידבק במעציל זה המהות של הנשמה, זה הרצון שלה, זה ההשתוקקות שלה, זה הגבול שלה. אם ככה, אז איך אתה אומר לי מצד אחד אין תמונה? תחליט. אז אומר האמת שיש השגה. אז קודם כל, יש יסודות שלא מדברים מהאור עצמו, מדברים מהתפעלות הכלי. מראש אנחנו מדברים מהתפעלות הנשמה, מהאור העליון, שמתפשט לרצון לקבל, על פי החוקים, דרך הספירות. לכן, בזה יש התפעלות, כתוב הוא ביד נביאים אדמה, רק צריך לעשות את ההבדל בין ההתפעלות שבנשמה לאור עצמו שאין בו שינוי. ולמה זה הבדל כזה קריטי ומהותי והיסוד של כל הוויית המציאות? כי אם אני אגיד שיש תמונה באור, זה אומר שיש בו רצון לקבל חס ושלום וחלילה ושלום עוד פעם. ואין באור רצון לקבל, כי אם היה באור רצון לקבל אז הוא נברא, אז הוא לא בורא. אז חס ושלום זה עבודה זרה ואין התחלה לכלום כמו שיש כאלה אומרים, הבורא הוא סיפור אורגניזם בר מינן. הבורא הוא לא סיפור אורגניזם, אין לבורא רצון לקבל. אבל מצד שני, אנחנו אומרים שיש השגה במעציל. אז יש סדר, באור עצמו, בעצמותו, אין השגה. בהתפשטות ובהערה של עצמותו לנשמות, יש בזה השגה במקום המשותף. וזה נקרא שמות הקודש. מה שאנחנו קוראים לבורא הוויה, אל, אלוקים, שינדה לדיוד, צבקות, זה נקרא שמות הקודש, אומר בעל הסולם. זה אורות שמתפשטים לכלים. ומזה אני יכול להתחיל לדבר שזה מתלבש לי ברצון לקבל. לכן אני קורא ליהוד כבבקי. הרי יהוד כבבקי זה אות. מה, אני יכול לעשות עוד בבורא? לא, אני מדבר על לבושי מוכין, על התפיסה שלי את האור העליון. לכן בצד הזה, עד רבה,
מצווה לקרוא ולגלות ולהשכיל. לכן תמיד מבדילים, יש את המהות או יש את האור עצמו, אין בזה השגה, כמו שאומר מדויק ביותר בפתח אליהו הנביא, לית מחשבה תפיסה בך כלל, אנטו דאפק תסר תיקונין, וקרינן עולה ספירן להנהגה בעון עלמין. כן, והסברנו את זה גם בשיעור המתאים. לכן אומר שבמין הרוחני, דהיינו ההערות הרוחניות שבאות לכלי הרוחני, מזה אני יכול לדבר. כי אחרת, אם זה לא היה בא לי למציאות, כל מה שלא נשיג, לא נדעו בשם. וזה עניין השכל אשר צורתו התאחז בהרגש אדם, בהבחנת אמת ושקר. אומר פה קצת משהו עמוק, ננסה להבין את זה ביחד. אשר צורתו התאחז בהרגש האדם, בהבחנת אמת ושקר. אז לשכל יש את כוח הבירור של אמת ושקר. שההבחנה הזו נקראת גוף השכל. לעיני ראיית הגשמים והבן. אשר על כן נאמר הבחנה זו שהיא חלק אלוקים ממעל. שזה באמת מופשט מכל דמיון, רק נאחז בחושים, ונקרא החלטה או מציאות, או אפיסת מציאות, המתברר בחוקים ודרכים. אשר המשפט הזה נקרא גוף השכל ותמונתו. והבן, ועל זה נוכל לומר שהמשפט הזה הוא חלק אלוקי ממעל, שעל כן תמונה זו נמצאת בכלל עצמו והרגשתו את עצמו ומציאותו ודייק. האמת שאומר שאומר פה סופר מסובך, אני אסביר את זה בקיצור דקיצור כדי לא לסבך אתכם. כמו שאמרתי, זה מאמר הכי קשה. אומר, מה שאני מדבר זה מצד התפעלות הכלי, מצד ההשגה של השכל, של דהיינו הנפש השכלית, וכל המושגים גם של אמת ושקר זה ביחס לתפיסה שלה. מציאות ודמיון זה ביחס להשגתה. לכן, ההבחנה הזאת עצמה של הנשמה שמתפעלת בגוף השכל שלה, שמתפשט אחר כך ללב, מבחינתנו היא חלק אלוקים ממעל. למה? כי זה הכלי הרוחני להשיג את ההוויה הרוחנית ואת הדת הרוחנית. לכן, אף על פי שבאמת המציאות עצמה מופשטת מכל דמיון, ורק מתראה לנשמות, לחושים, שזה הצינורות לקליטת המציאות, ובחוץ יש רק אור עליון שאנחנו מתפעלים ממנו, אבל זה עובר דרך המערכת המפרשת שבאדם, בחוקים ודרכים, אשר המשפט הזה נקרא גוף השכל ותמונתו, דהיינו שהשכל, על פי אור חוזר עושה, על פי גוף השכל, על פי פירוש המציאות של התודעה, זה מה שמייצר לאדם את המציאות מהאור העליון שמתפשט אליו. ועל זה נוכל לומר שהמשפט הזה הוא חלק אלוקים ממעל. דייק יפה ואמר חלק ולא האלוק עצמו. דהיינו, שזה החלק האלוקי ששייך לנשמה ודרכו היא משיגה את המציאות. ושם יש לנו תמונות ותפיסות כי זה מתפשט לרצון לקבל. לכן זה גם מסדר לנו את הבלבול, מצד אחד אין תמונה, מצד שני יש תמונה, כי בלי תמונה איך אנחנו משיגים? לא תמונה גשמית, מראש אני מדבר פה על תמונה רוחנית, כן? זה ודאי אין תמונה גשמית, זה לא צריך להגיד אפילו, אלא אני אומר אפילו תמונה רוחנית אין באור, תמונה של רצון לקבל רוחני אין שם חלילה. גשמית ודאי, אנחנו לא בכיתה א', לא כתוב בכותרת קבלה למתקדם, בגלל שזה טסט לשידור חי. אבל ברוב השיעורים האלה כתוב, או תראו את השיעור הקודם, היה כתוב בכותרות שזה בחינת קבלה למתקדם. ברור שלא מדברים על תמונה גשמית בזמן ומקום, נפסדת. אנחנו לא מדברים מזה בכלל, אלא אפילו התמונה הרוחנית, אין בו בורא תמונה רוחנית, חלילה. למה? כי אין בו רצון לקבל, אין בו צורה של פרטיות. אבל מצד שני, אמרת לי, יש דמיון. אז באמת דיברנו על זה בשיעור הקודם, היות וזה טסט להקלטה, ואני רגע צריך לבדוק מה קורה באמת. אני אסביר את זה בקיצור דקיצור. בטסט לא הכי מושלם, אני שומע קצת רעשים, אבל בסדר. נעבוד על זה. אמרנו שהדמיון הרוחני הוא דבר מאוד מאוד אמיתי. יותר מזה, כל המציאות עצמה היא דמיון.
היות ואין שינוי באור, וכל השינוי בכלים, ממילא הכל דמיון, שזה צד הבינה שברצון, או צד הצורה שברצון. רק ההבדל הוא בין דמיון אמיתי לדמיון אשלייתי, או דמיון קליפתי, או דמיון של זמן ומקום בדרך חילוף ותמורה של התודעה הגשמית שהיא אשליה לחלוטין. אבל הדמיון הרוחני הוא אמיתי, כתוב הוא ביד נביאים אדמה, יותר מזה כל ההתקדמות הרוחנית היא בדמיון, אבל זה לא דמיון אשלייתי, וזה אפילו יותר ממשי מהמציאות החיצונית, שהיא באמת לא ממשית. מה 99% נקודה 9999998 כמו הצופים בשידור כרגע, זה ריק, או 9, יפה, יצא לי, 9, יצא לי עכשיו מדויק המשל. זה ריק, אין פה חומר בכלל. גם הגרעין הזה הוא 0.0.1, אגב הוא גם מתחלק ב-99, כל המסה שלו זה רק אשליה, בגלל שהוא באינטראקציה עם הכוח הגרעיני, אבל המסה הנמוכה שלו עוד יותר קטנה. בקיצור, מבחינה גשמית אין פה חומר, אוקיי? לא מדע, לא רוחניות, לא מדע רוחני. גשמית אין פה חומר, לא מדבר רוחניות אפילו. אז כל המציאות הזאת היא דמיון. אבל המציאות הרוחנית היא גם דמיון, כי הכל בדמיון. למה? כי הכל בהתפעלות הכלי, והתפעלות הכלי היא דמיון. אבל המציאות הרוחנית זה דמיון אמיתי. למה? כי זה דמיון נצחי של הנשמה, בכלי דבינה. רק יש גם תמונה ברוחניות. יש את הצד של המלכות, שהיא בחינת התמונה. לכן, דהיינו בחינת המציאות. לכן הדמיון הרוחני הוא מאוד מאוד אמיתי. ואין עם זה שום בעיה שכל המציאות היא דמיון. למה? כי זה הכלי של הנשמה, של צד הבינה. רק זה דמיון נצחי ואמיתי. יש לי פה שאלה, אני בדרך כלל עונה על השאלות אחר כך, כי זה מקדם יותר טוב האמת את האלגוריתם של פייסבוק ויוטיוב, אבל בגלל שזה ניסוי של השידור, אז היום אני לארג' ואני ככה אגדיש זמן לשאלות, לצורך הניסוי, בשמחה. רק שנייה, אני רוצה לבדוק משהו, ואני קורא את השאלה. שלום רב, יש לי שאלה, האם כל הבריאה היא מראה לנפש, ולא רק שמץ מינהו, אלא כל מה שאנו רואים, חושבים, מדמיינים, שופטים ועושים, הכל ניכר כמראה, וסובבים אותנו בצורה שלפעמים ברורה, ולפעמים לא בהירה. כן, שאלת השאלות. אז קודם כל, יש להבדיל בין הבריאה הרוחנית, שהיא מעבר לזמן ומקום בעולם הרוחני, לתחתית עולם העשייה, שזה מציאות של אשליה בכלל. אגב, אמרתי שאני בניסוי של שידור, לכן אני לא עם בגדים, עם בגדי עבודה, ולא עם בגדים של מתאימים לשיעור תורה, אבל כל המציאות הזאת היא בגידה, בגד מלשון בגידה, כי היא מסתירה את הפנימיות. לכן, כל הבריאה היא סוג של מראה סמלית לנפש, שבאה לגרות את האדם לעשות תיקון רוחני. אבל המראה הגשמית היא לא מראה ישירה, כי היא נתונה לעיוות של זמן ומקום, דרך חילוף ותמורה. זה כמו איזה עידוש כבידתי במרחק של 100,000 שנות אור, עד שהתמונה מגיעה אליי היא מתוותת. לכן אם אני גבוה, זה לא אומר שאני גבוה רוחני, זה לא סימן מובהק. או אם הנחתי תפילין, זה לא אומר שאני תפל לבורא עכשיו בארבע עמותיי. אבל זה כן אומר שזה הצינור להתחיל לעשות את התהליך. לכן, המציאות מדברת איתנו, אפילו הגשמית, אבל בגשמיות יש השגחה כללית. אבל המציאות הרוחנית, בעולם הרוחני, כמו אצל הנביאים, זה דיבור שהוא שידור חי. לא כמו פה, אלא שידור חי אמיתי, שהוא בעצם דיבור יותר ישיר. ושם כל מה שאני מדמיין ושופט זה על פי מדרגת התודעה שלי. באופן כללי, ויש בזה גם מדרגות על פי הספירה שבעולם, על פי ההתפתחות, אבל הדמיון הגשמי עצמו, או המראה הגשמית, היא אשליה והיא לא תמיד מראת האמת. הרב אמר פה שאם אני ראיתי פיל, זה לא אומר שאני פיל, אבל זה כל בא לגרות במשהו לעבודה. הרבה באמת לומדים שמה שאני רואה בחוץ זה מה שקורה בפנים, אבל הם מערבבים בין הגשמיות לרוחניות בצורה גסה מדי, ואין קשר של סיבה ותוצאה בין הרוחנית לגשמיות. אין. זה רק קשר של סימן וסיבה, ענף דענף דענף ושורש, לכן אם צדיק חולה, זה לא אומר שהוא חולה רוחנית. כן, אבל יש כאלה מסבירים ככה. בסדר. אני דיברתי על זה בהרחבה, בשיעורים המתאימים,
אז צריך ללמוד את הקשרים, אבל באופן כללי המציאות מדברת איתנו. אם עכשיו ראיתי משהו בחוץ, אני צריך לראות מה זה מגרה בי בפנים. זה לא אומר שזה בדיוק הנקודה שאני צריך לתקן, זה לא אומר שאם כואבת לי היד עכשיו או לא כואבת, אז אני צריך לתקן את היד הרוחנית. זה לא קשר ישיר, ואין קשר ישיר, כי זה לא קשר של סיבה ותוצאה, אלא יש את ה... נקרא לזה פרגוד של העיוות של הזמן והמקום, שהוא משנה את, את התמונה, את המטריקס, בהתאם לצרכים של ההשגחה, בהתאם לאימון. אז אפשר באופן כללי להגיד שכן, אבל לא אחד לאחד. וצריך גם להיזהר, לא להגשים את זה יותר מדי. לכן אם אני גבוה, זה לא אומר שאני רוחני. אם יש לי זקן ארוך, ועכשיו יש לי קצת בגלל ל"ג בעומר, נוהגים לפי הקבלה בשבועות, רק להוריד את הזקן, זה לא אומר שאני בהבטחה כמוך יותר מאחרים. יכול להיות מישהו בלי זקן בכלל, והוא פי עשר ממני בהבטחה כמוך, גם במעשים וגם בכוונות. עם זאת, הזקן זה סימן מאוד מיוחד, ואפשר להשתמש בו. לא הלכה אמנם, סימן כמו מנהג מיוחד, ויש חשיבות גדולה למנהגי המקובלים, וצריך גם להשתמש בהם. בכל אופן, שנייה, במסגרת הניסוי אני משחק פה עם הדברים. בכל אופן, אז זאת התשובה באופן כללי, אבל זה נושא מאוד ארוך. הסברתי את זה בשיעור שנקרא קבלה למתחיל מגילה רזה לבניי, וקבלה למתחיל עולם פנימי לא מקרין לעולם חיצון. תחפשו את זה ביוטיוב, הרחבתי על זה, אבל זה נושא ארוך. אוקיי, נחזור למה שדיברנו. לכן, כל המציאות היא בדמיון, רק בדמיון הרוחני. לכן, מצד אחד אני כן אומר שיש תמונה. למה? כי אני מדבר מהתפעלות הנשמה. הוא אומר בזוהר בו, ומביא את זה במבוא לספר הזוהר, שכדי להרבות את האהבה והחפץ האלוקי, נראה לנשמות, כאילו יש שינוי בחוץ. אבל האמת שכל השינוי הוא רק בתוכם, כי במעציל אין שינוי. אבל זה כמו ילד קטן שהאבא מראה לאבא את הציור, והילד מבסוט, והאבא עושה את עצמו מבסוט. הוא לא צריך באמת הציור. זה לצורך הילד שישמח. אז אותו דבר הבורא. אז אומר שבאמת יש מראה אחורית, לא בגשמיות, בתודעה הרוחנית, גם בגשמיות, אבל בתודעה הרוחנית, שהיא מהפכת לאדם את המציאות, וכאילו מראה לו את המציאות בחוץ. אגב, אני דיברתי על זה בקורס אחר או בקליפ אחר, אבל למה המציאות בכלל מחוץ לי? למה? אין בזה היגיון. הרי אם הכל בתוכי ובאמת הכל בתוכנו, למה הבורא עשה שכאילו אני רואה את המציאות בחוץ? הרי באמת היא לא בחוץ, אפילו מבחינה גשמית. אין כלום בחוץ. זה, התמונה מתפרשת בתוך המוח וזה מצטייר לנו במוח. אין בחוץ משהו. זה שאנחנו רואים אותו דבר, זה בגלל שאנחנו מחוברים לאותו ערוץ בתודעה הגשמית. אבל ברוחנית באמת אנחנו לא מחוברים לאותו ערוץ, כל אחד רואה משהו אחר לפי המדרגה הרוחנית שלו, לכן הצדיקים שהיו באותו מדרגה אומרים את אותם דברים, יודעים מה זה רע, רשמי מספר מה משה רבנו רע, כי הם מחוברים לאותו ערוץ. אנחנו לא, ברוחניות לא, כי צריך לעלות במדרגות. אבל בגשמיות, באופן כללי, יש בזה גם קצת רובדים, מחוברים לאותו ערוץ, לכן אנחנו רואים אותו דבר, אבל האמת שאנחנו לא רואים כלום בחוץ, רק בתוכנו. זה שזה נראה לנו בחוץ, זה רק הדמיה של המוח. אבל זה לא סתם ככה אומר בעל הסולם. זה רמז, סימן שבא ללמד אותנו משהו רוחני. מה זה בא ללמד אותנו? שהבורא עשה כאילו המציאות מחוץ עלינו, כדי לאפשר מקום משותף בין הבורא לנבראים. כי אם המציאות, זה נושא עמוק מאוד, אבל אני מסביר בקצרה, אם המציאות הייתה רק בתוכי, אז הייתי נשאר בתוכי, למרות שהיא באמת רק בתוכי. אבל על ידי שהוא נתן לנו מעין הקרנה לבחוץ, למרות שגם הבחוץ הזה זה בתוכי, הכל ברצון לקבל. ברצון לקבל, באמת להשפיע כמובן צריך שיהיה, אבל זה עדיין בבריאה. אבל זה נראה לנו בחוץ, למה? זה מעין קסם שהבורא עשה כדי להרבות את החפץ ואת האהבה. כי אם זה היה רק בתוכי, לא היה מקום משותף ביני לבין הבורא. הייתי חור שחור. אז בפלא הבורא עשה את זה כדי להרבות את האהבה. אבל אומר שם בזוהר, אם זאת הנשמות יודעות שאין שום שינוי באור, אין שום שינוי בחוץ, זה רק נראה ככה לצורך השעשועים של הבורא עם הנבראים. אבל באמת השינויים רק בתוכנו.
לכן הוא אומר שאף על פי שרואים כאילו יש שינויים במעציל, זירן פינולה, יורד, באמת אין שום שינוי, אתה משתנה. אבל כדי להרבות את החפץ ואת האהבה ואת השעשוע, אז הבורא עשה את זה ככה, וזו חוכמה גדולה האמת. לכן יש מקום לדימיון הרוחני. אז אם נסכם את מה שהוא אמר לנו, לעניין הזה, וזה באמת אחד המאמרים הקשים, כמו שאמרתי, ותשלימו את השיעור הקודם של תחילת המאמר, אז מצד אחד אומר לי לא ראיתי עם כל תמונה. מצד שני, אתה אומר לי שיש תמונה. אז מה ההבדל? אז אמרנו, אין תמונה באור, אין שום שינוי, אלא התמונה והשינוי בהתפעלות הנשמות על פי הכלים שלהם. ההקרנה, למה ההקרנה הזאת נועדה מעשית? ההקרנה הרוחנית או הגשמית? כי האדם הוא פועל מהחסר לשלם, מהפרט לכלל, מהחוץ לפנים, זה טבע הבריאה. היות בריאה זה מלשון בר שיוצאת החוצה, היא פועלת מהפרטים לכלל. לכן, ככה התפיסה שלנו בנויה. גם בעולם הרוחני אגב, רק שם זה עם מציאות רוחנית. זה נקרא זיווג דעקה, בא האור העליון, בא העיגול, אני דוחה אותו, עושה כלים דהשפעה. ככה גם העין עובדת, האור רק ברמה הדמייתית חיצונית. האור פוגע בספר, ואז זה חוזר עליי כאילו, ואז המוח מפרש את זה, וכאילו אני רואה תמונה בתוכי. כי האדם פועל מהחוץ לפנים, מהפרט לכלל, מהחלקים לשלם, אז בעצם המציאות החיצונית ככה מאפשרת לי את הגירוי הזה. אם נרחיב את השאלה, למה יש מציאות חיצונית של זמן ומקום מהיעדר חילוף ותמורה, שפה מה קורה? ברוחניות אין זמן, הכל קורה בעת ובעונה אחת. אבל בגשמיות, כל פעם נותנים לי פירור בזמן אחד, בנקודה אחת. עכשיו אני כועס, עכשיו אני שמח, עכשיו אכלתי, שתיתי כוס תה, היום התה גם ככה עם חומרים כאלה, גרם אחד, מחר עוד גרם, עוד גרם. אני פועל את המציאות בפירורים, בתשלומים, כי אין ברירה אחרת, אני פינוקיו. אבל כשאדם מתפתח רוחנית ולאט לאט עולה במדרגות, הוא משיג מסה של מציאות הרבה יותר רחבה, והוא מתקן הרבה יותר רצונות בבת אחת. ולאט לאט, כל המאה אלף שנות האור האלה, כשהוא בהשוואת צורה מלאה, בשנייה אחת הוא עובר את המאה אלף שנות האור האלה. כי אין את הנפרדות של הבעל מנת לקבל, שהיא עושה חללים ונפרדות בין הפרטים. אפילו בגשמיות זה עובד ככה, עד כמה שהגשמיות יכולה לסמל את זה. רואים שבפיזיקה הקלאסית יש פירוט בין הדברים. אם ניכנס טיפה פנימה לעולם הקוונטי, הכל מחובר. אפילו מהמפץ הגדול. לא נכנס עכשיו מפץ גדול, היה, לא היה. האמת לא היה, כי כל הגשמיות היא הדמיה. מפה נראה לנו שהיה, כשאנחנו מסתכלים כאילו אחרי שהכל קרה, מהמציאות של האשליה של הזמן שלנו. לא ניכנס אבל לזה, דיברתי על זה במקום אחר. לכן, כשאדם במדרגה רוחנית, כל החוץ הזה קורה מאוד מהר, הכל קורה בבת אחת, בלי זמן ומקום. אבל תמיד הוא יהיה חייב לפעול בחוץ, בשביל בפנים. לצאת מהכוח אל הפועל, מהראש לגוף, מהשמיים לארץ, מהכלל לפרט, מהשלם לחסר, כי זה טבע הבריאה. וזה נושא עמוק, זה נושא עמוק, אבל זה טבע הבריאה. טבעה שהיא שניות, טבעה שהיא נאצלה, אז זה כבר מחייב שיש כלל ופרט, כלל ופרט כבר מחייב יציאה החוצה. למה צריך את זה בגשמיות? כי זה הגירוי לעבוד על הפנימיות בחלקים, לאט לאט, על סדר המדרגה. אוקיי. ועניין תמונת במשפט הזה היא צורה שלמה וקבועה על מצבה, אשר אי אפשר להתחסר בכולו במקצת. ונקרא צורה מוכחת ומחייבת בלי תוספת, בלי מגרעת ודייק. משפט עמוק, בואו ננסה להבין. ועניין התמונה במשפט הזה היא צורה שלמה וקבועה על מצבה, אשר אי אפשר להתחסר בכולו במקצת. אין מקצת ברוחני, אבל מה זה אומר לנו? בואו ננסה להבין. ונקרא צורה מוכחת, מרחבת בלי תוספת ובלי מגרעת ודייק. וזה הסוד אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענום. דהיינו שזה בא מכוח העליון, שבמאמר אנוכי נכלל גם לא יהיה לך, כמו חומר ואנטי חומר. אלא הקדוש ברוך הוא במשפט המחויב, אז לא יצויר שום תורה ושום עזרה. לא יהיה לך, אלא הקדוש ברוך הוא נגלה להם במשפט רצונו ולא מחויבת היה.
זאת אומרת, ההתגלות של הבורא הייתה בפה לקסם, מעבר לחוקים, מעבר לגבול, ולא מטעם חוק וחיוב. אבל אני צריך את הלא יהיה לך כדי להשיג את האנוכי. אבל זה מאוד עמוק מה שהוא אומר פה. אני גם לא יורד לסוף העניין. זה סוד אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענום. אשר במשפט אנוכי נכלל גם לא יהיה לך. שמור וזכור בדיבור אחד, האור והכלי באו ביחד, הפרט והכלל באים ביחד, החסר והשלם, החומר והאנטי חומר. אלא הקדוש ברוך הוא במשפט המחויב, אז לא יצויר שום תורה, זה מצד העליון כאילו. לכן אין בזה הבחנות, זה בא ביחד. לאחר מכן, מבינה ולמטה, כפי, לעני יודעתי, מתחילים מצד התחתון, לכן גם זה לא מפי הגבורה כבר נאמר. כידוע שאנוכי ולא אליך מפי הגבורה, ואחרי זה משה רבנו העביר להם. כמו האדם המראה אושרו לחברו ואומר לו, ראה שביכולתי להראות לך, ואינך עכשיו מכיר כלל באושרי, והתאמץ את עצמך לזכור צורה זו, ואז יהיה ברצוני ליתן לך חלק מאושרי, מכל שכן שתראה כל אושרי. רק שמור לך בזיכרונך צורה זו, דהיינו שההחלטה זו נתתי עליך בחיוב שאין מושל עליו. אלא שאני המושל, כי לי כל הארץ. כל הראייה ברצונו הפשוט. וכשרצה לא תזכור אפילו מה שראית במראה, וכשרצה תמיד תראני. זאת אומרת, אתה לא יכול לחייב את העליון. אתה לא עושה טובה לבורא, אתה לא מכריח את הבורא. אתה מביא את הכלי, אתה מביא את הביקוש, אתה מביא את התפילה, ואם הבורא רוצה, הוא נותן לך בדרך אהבה, השפעה ובחירה. אנחנו לא מחייבים וקופים את הבורא. אתה בא מתוך יראה, מתוך שותפות, מתוך כבוד, ואז הוא נותן. אם אתה בא בצורה של להכריח אותו, כמו שאלה אומרים, הקבלה מדע. הקבלה לא מדע. נכון שיש בצד של מדע, אבל אם כי מדע לא יווני, אלא מדע מצד דעת שזה חיבור. הקבלה היא לא מדע. כי אם היא הייתה מדע, אני לוחץ על כפתור, ואז הבורא חייב לתת לי. כמו אהבה, אהבה זה לא מדע. תביא את כל ספרי האהבה, ואגב יש הרבה, גם פרקטים וגם מחזות. אין מתכון לספר אהבה, אתה יכול לעשות הכל ולא לאהוב. זה משהו שהוא בא מעבר, קסם. אתה יכול לעשות הכל, לתת למישהי הכל, לשחק בכל החוקים. ואין אהבה. למה? כי זה מתנה מלמעלה. אם זאת אתה עושה את הצד שלך, זה נכון. וכמובן, לעשות אהבה רוחנית, כי הגשמית נאבדת, אבל אתה לא מכריח. האור בא מלמעלה. הוא באמת הראה להם, כמו האדם, נתנו לו, אם שמים, בלי שמים, לא משנה, הצצה לעולם הרוחני. ועכשיו לקחו לו את זה. או שאדם חוזר בתשובה, יש לו התלהבות, השתוקקות. אחר כך לוקחים לו את זה. למה? עכשיו אני אקריב את המיקרופון אליי. אני אעשה פה ניסוי להקלטה. אני יודע שמפה ישמעו יותר טוב ומפה לא, אבל בגלל שהרב כאן במקום תמיד מדבר רחוק עם זה, אז אני מתאים את הניסוי לשיעור שלו. אני עכשיו אקריב את זה קצת שתשמעו יותר טוב. זה גם חלק מהניסוי, נגיד. אוקיי. לכן, אני לא יכול לחייב את הבורא, אני עושה את שלי ובא כשותף. לכן הבורא בהתחלה, אדם חוזר בתשובה, נותן לו הערה, מראה לו את המציאות, ואחר כך הוא לוקח לו, אומר, עכשיו תזכור מה ראית, עכשיו תשלם על זה. תשלם מלשון תגיע לשלמות. יגיעה מלשון הגעה. ואומר לך, אתה יודע שאני ארצה, אתה תשכח את כל מה שראית. אגב, לצורך התיקון, כדי שתוכל לקבל מדרגות חדשות. או מטעם עונש. ובאמת זה ככה ברוחניות. מי שבאמת עושה עבודה, רואה איך זה נעלם וזה בא. אתה לא יכול לאחוז בזה. אתה רק יכול לבוא עם ענווה, שפלות והרבה עבודה פנימית ולבקש. וכשרצה לא תזכור אפילו מה שראית במראה, וכשרצה תמיד, תראני תמיד. ולא עוד, אלא גם מזכיר לך כל הנשכחות. וזה מתכלית פלאה בורא יתברך שמו. אשר לא יצויר כלל בשום שכל, כי זה מעל השכל, אין פה היגיון. וגם חייב שיהיה מציאות כזאת, כי ממילא אנחנו לא יכולים לשלם לבורא עבור כל ההטבה. אם ככה יישאר עליכם ביזיון. אבל זה לא מסחר. אתה עושה את הצד שלך ואת החלק שלך באהבה. ברגע שיש אהבה, לא בודקים מי קנו יותר יוגורט במקרר. ברגע שאוהבים, ממילא הוא רוצה לתת לך בלי סוף. אבל את הפאזל שלך באהבה אתה חייב להביא.
ובעיקר בעירה בהתחלה. דיינו להשכיל על העניין בתכלית ההחלט וישאר שכלו של האיש הזה, והוא ברצונו ולא בחיוב להיות נשאר לממשלת עליון. זה לא מובן בשכל, זה מעל השכל, נכון? לכן הקבלה היא לא מדע. אוקיי, יש פה המשך למאמר, אני אשמור את זה לשיעור האחרון. ייתכן שהוא יהיה בבית, כמו שאני תמיד מעביר, באיכות גם יותר טובה. פה אני רציתי לעשות ניסוי לשידור פה לצורך הרב, שנשדר שיעורים מסוימים ביוטיוב, כדי למי שנוח יותר יוטיוב, והזום עושה את זה באיכות האמת נוראית כשהם שדרים ליוטיוב מבחינתי, אז אנחנו עושים את התחבולה הזאת, זה לא מושלם, עולה השיעור גם כרגיל אחרי זה בדרך כלל, בהקלטה רגילה, אבל שיהיה את האופציה למי שרוצה להתחבר ביוטיוב, ויש כאלה שאין להם פייסבוק, אם כי באתר אתם יכולים להיכנס גם בלי פייסבוק, בלינק של השידור חי, אבל בסדר, שיהיה את כל האפשרויות. אני מקווה שזה יצא טוב, אני שמעתי קצת רעשים, אבל בסדר, נעבוד על זה. נמשיך בשיעור הבא, למי שנתקל עכשיו במקרה בשיעור, או למי שיראה אותו בטלגרם, או בכל מיני ערוצים אחרים, אני אעלה את הניסוי כבר כשיעור, כי חבל, זה אחלה חומר, חבל לפספס אותו, אבל כדאי להשלים, קראתי לזה תודעת הנסתר, בריאות תודעתית בנשמה, מבשרי החזר אלוק, על הסדרת שיעורים הזאת, זה הסדרה, אמרתי, זה המאמר הכי קשה כמעט של בעל הסולם, מהקשים, אני מלמד אותו גם שיהיה אותו, וגם כי ראיתי שהם לומדים אותו בצורה מאוד מאוד חיצונית, וכאב לי הלב, אז אמרתי, אני אעשה השתדלות ללמד אותו בצורה פנימית יותר. אז אוקיי, אנחנו נסיים פה. נשמור את הקטע האחרון לסוף, ובעזרת השם נעשה ונצליח, ושנזכה לדבקות רוחנית, לדמיון רוחני, לכלי דבינה, כי כל המציאות היא בדמיון. למה אני תופס את הגשמיות כפי שאני תופש? כי המוח מדמה לי את זה בצורה שהוא מדמה לי. אבל, בלי סמים, כן? אפשר ללקח סמים קצת, לחבות ערוצים במוח, לראות דברים אחרים, אבל זה עדיין מאוד מוגבל. אבל יש גם מוח רוחני. כמו שאני מזיז את האצבע הזאת, איך אני מזיז אותה? בכוח הרצון, קסם. אבל יש גם אצבע רוחנית, אני יכול לזיז אותה גם במחשבה. פשוט אני לא מחובר אליה. כמו שאם ינתקו אותי מרגש היד, או ינתקו את העצבים. אגב, המדע אומר ששבע שניות לפני שחשבתי להזיז את האצבע, הזזתי אותה. למה? אומר, יש פה גם קשרים קוונטיים כנראה, זה בחקירה. לכן זה מסביר איך שבע שניות לפני שחשבתי להזיז אותה, אפשר לראות שזה נרשם במוח. יש פה גם קשרים קוונטיים. אז יש גם קוונטיקה רוחנית כביכול. זה שם מושאל. הייתי קורא לזה צד הבינה, צד הפנימיות, צד הגל, לגבעומר, גל בעומר, צד ההשפעה. אז כמו שאני יכול להפעיל בצורה קוונטית דברים, וזה קיים במציאות, זה נקרא ביולוגיה קוונטית, זה עובד בדברים מאוד קטנים, נסתרים, בכוונה שלא נהרוס את המציאות. היום אגב הצליחו גם מולקולה לראות מתנהגת בצורה קוונטית, ולא רק חלקיקים, רק זה יותר קשה, כי הם מסמלים עוביות יותר גשמית של החומר, אז כסימן חוק הצמצום והגשמיות פועל עליהם יותר. אבל כל זה סימנים, כן? זה רק דמיון. גם קוונטיקה זה דבר גשמי לחלוטין. פשוט גשמיות יותר עדינה. אבל מצד שני זה רמז יותר פנימי. אז אנחנו משתמשים בזה כמשל. כי גם המציאות הקוונטית נתונה לזמן ומקום. נכון שביחס לפיזיקה הקלאסית, אז הזמן שם כאילו מתנהל יותר מהר, אז זה נראה כאילו אין זמן והאלקטרון נמצא כאילו בכל המקומות, אבל האמת שהוא כל פעם בנקודה אחרת, פשוט זה מאוד מהר. אם יסתכלו מהעולם הרוחני, אז הקוונט הגשמי יהיה מאוד איטי. זה תלוי מאיפה מסתכלים על הדברים. לכן, כל המציאות היא בדמיון, בתודעה. אז שנזכה לפתח ולגלות את החלקים של התודעה הרוחנית שבנו, ואז ממילא יהיה לנו את הכלי במוח הרוחני, לתפוס את הדמיון הרוחני. אבל אם אני עם כלי של דמיון גשמי רק, אז אני אתפוס רק דמיון גשמי. אז שנזכה באמת לדמיון הרוחני, כי כמו שאני אומר הרבה בשיעורים, שאנחנו מתעסקים פה בצעצועים, בפירורים,
פירורי פירורים. זה כמו שתיקחו, תנסו להסתכל עליי עכשיו מהירח, על בני ברק, על רמת גן, לא רואים אותנו בכלל. עכשיו קחו 70 שנה של זמן, תעבירו. איפה אני? שנייה, קחו 100,000 שנות אור, תעבירו, קפצתי הרבה, אין לי כוח. לא קיים בכלל במפה ובשעון. אותו דבר המציאות הרוחנית, הנשמתית, יש כל כך הרבה מה לגלות, רק אנחנו עובדים כמו פינוקיו, בחלקים, בצעצועים, כי אין ברירה אחרת, אנחנו נפגום אם לא נהיה רואים. הבורא לא פרייר. הוא עשה חוקים מאוד מדויקים, תראו את המאמר, קבלה מעשית, פניני החוכמה, הרחבתי שם בעניין. החוקים, או גלגל המזלות לפי הקבלה, החוקים מאוד מדויקים. אז שנזכה בעזרת השם, בכוחו של רשב"י, שידוע ספר הזוהר כלול מקוף חפי המדרגות, שנייה אני צריך לבדוק משהו במצלמה פה, של ניסוי אחר, תישארו איתי רגע. אז המציאות, שכחתי מה רציתי להגיד, כן, היא מאוד רחבה המציאות הרוחנית. ורשב"י שהוא כלול מקוף חפי המדרגות של יחידה שזכינו בדורנו, שבעצם סימן מובהק אומר בעל סלם שהתגלה ספר הזוהר, שאנחנו בתחילת דורו של המשיח, כל הספרים הם מדברים ממדרגה מסוימת, נפש דרוח, רוח דרוח. ספר הזוהר הוא כולל את קוף חפי המדרגות, את כל המדרגות הרוחניות, לכן רק בזכותו תבוא הגאולה, כי הוא נמצא בו הפוטנציאל ההשגה המלאה, וזה שהוא יתגלה זה אומר שאנחנו יכולים להשיג את המדרגות האלה, לכן שנזכה להתקלל ברשב"י ולקבל ממנו אור מקיף, פוטנציאל של יחידה, הערה משהו להתעלות ובאמת להגיע להשגות אלוקיות, כי בדור הזה כולם צריכים להגיע להשגה ולהתקדם ולעלות באלוקות, לא להתעסק בפירורי פירורים של הגשמיות, ורובנו מתעסקים בזה, גם אני, אבל אנחנו חייבים להתפתח, אז כולנו תפילה, שבזכות רשב"י יפתחו לנו מראות עליונים, לא שאתם מתים, מציאות זה מה שנמצא בתודעה כאן ועכשיו, מה שאתה מחובר אליו רוחנית, כאן ועכשיו, אף על פי שיתמהמח הכלב שיבוא, שנזכה לגילוי רוחני האמיתי אלוקי מעבר לזמן ומקום, כל אחד על פי מדרגתו, ובזכותו של רשב"י נעלה מעלה מעלה, אמן ואמן, תודה רבה, ובעזרת השם נעשה ונצליח. מי שרוצה את המשך המאמר, יהיה בהמשך, בערוצים המתאימים, טלגרם, יוטיוב, פייסבוק, כל אחד איפה שרואה. נהניתם מהשיעור, אני אשמח שתעשו לייק, שיתוף ותגובה, כדי שתמשיכו לראות מאיתנו תוכן. תסמנו את הפעמון בצד שמאל, למטה או בצד ימין, תלוי אם אתם בעברית או באנגלית, להירשם כמנוי, כתוב, יירשמו כמנוי, אחרי זה תבחרו בפעמון, קבל התראות, הכל, וככה שיש שידור, הפייסבוק, היוטיוב, כרגע אני ביוטיוב, יודיע לכם שיש שידור. בפייסבוק אתם מוזמנים, מי שמכיר אותי מכיר, יודע להיכנס לפייסבוק, להירשם, ולעקוב אחריי, לסמן ראי תחילה, מודפים, וכו' וכו'. אני אשאיר לינק בתגובה לטלגרם למי שרוצה להתעדכן. טוב, תודה רבה, אני מקווה שהניסוי יהיה בסדר, נראה לי שלא לגמרי, אבל לא משנה, בגלל זה נקרא ניסוי, וזכותו של רשב"י תגן עלינו, תודה רבה לכולם, אמן ואמן, וחג פנימיות ל"ג בעומר שמח, שנזכה לגדלות ההשגה, דחוף, הצילו, אמן ואמן. תודה לכולם.